חזרנו ועכשיו לטלטלה בשוק החיתולים. המותג הישראלי בייביסיטר שנכנס לשוק לפני קצת יותר משנה במחיר זול מהרגיל, נמכר לאחרונה בעוד ועוד רשתות שיווק ומצליח לנגוס גם בנתח השוק של המותגים הוותיקים. איך זה משפיע על המחיר של שאר החיתולים? כתבתנו לענייני צרכנות נוגה ניר נאמן מדווחת. עוד אחד הולך לפח. בכל פעם כשארז זורק חיתול משומש של יולי לפח האשפה, הוא נפרד מ-75 אגורות. עד לפני חצי שנה הסכום היה כמעט שקל, וזה רק כשרדף אחרי המבצעים. העלויות הן שונות לגמרי, שזה לא מדובר באיזשהו מותג שכולם רצים אחריו. על המחיר הזה, 41 שקלים, את מרוויחה או מפסידה? מרוויחה. בעבור יצרני בייביסיטר, חיתול כחול לבן, כיבוש המדפים ברשתות הקטנות כמו רמי לוי ועינות ביטן, היה רק צעד ראשון בחדירה אל מדפי החיתולים. הרשת הגדולה הראשונה שהכניסה אותם היא רשת מגה, עם ערכות התנסות מיוחדות ומבצעים אגרסיביים, הצליחו בחיתולי בייביסיטר לקחת הורים לתינוקות בעיקר מחיתולי פמפרס. נתוני המחירות של הגיס בשנה שעברה והשנה נותרו דומים מאוד ברשת מגה, אבל פמפרס, יותר מ-27% במגה בשנה שעברה, צנחו בפברואר הזה במחירות ל10% בלבד. טיטולים כמעט לא איבדו לקוחות, וחיתולי בייביסיטר תופסים היום כ16% מהשוק. בואי תראי מה קרה בשוק מאז שהגענו. מגיס, 2.90, זה 45 שקלים, השוק היה רגיל למעל ל50 שקל, מחיר המחירון שלהם הוא 53 שקלים. חיתולי הפרימיום של הגיס נמכרים היום במבצע ב-97 אגורות לחיתול במקום שקל ו-20. הגיס הרגילים נמכרים ב-86 אגורות במקום שקל ו-15, המחיר המלא. פמפרס במבצעים ברשתות השיווק נמכרים ב-81 אגורות במקום שקל 23. הטיטולים במבצעים עולים היום רק 78 אגורות, והחיתולי בייביסיטר במחיר קבוע של 75 אגורות בלבד לחיתול. אין ספק שהתחרות על כיסם של ההורים מחריפה. יש סיכוי שתיכנסו לשופרסל ולסופרפארם? כן, אנחנו מדברים עם כולם, אנחנו עובדים עם כולם, אין פה קטע של רוצים או לא רוצים, זה עניין מסחרי לגמרי, האמונה אם זה יעבוד או לא יעבוד, אנחנו הוכחנו שהמוצר עובד. גורמים ברשתות שעדיין לא הכניסו את בייביסיטר למדף החיתולים, טוענים שהחיתול שלהם לא מספיק איכותי. בהתחלה היו סימני שאלה, בכל זאת זה זול יותר, אבל כמובן שניסינו את זה במקביל לחיתולים הקודמים שהיו לנו, וגילינו שזה פשוט אותו דבר. חבילות ההתנסות של בייביסיטר נמכרות ב-15 שקלים, והן בלי ספק המנוע שדוחף את המחירות בעיקר במגה. אם החיתול שלהם לא מתאים לכם, לפחות תרוויחו מהתחרות המרעננת שהוא מוסיף על המדף. בחברת פמפרס נמסר, חיתולי פמפרס המובילים את שוק החיתולים בעולם נמצאים בצמיחה מתמדת גם בשוק הישראלי בשנים האחרונות, והגיעו למחירות שיא בכלל השוק בשנת 2012. העניין הבא שלנו